איזה מפחיד זה לשבת מול הפקידה בבנק שמתקתקת לכם טק, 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 טק. אתה בן אדם פשוט, מה את מקלידה כל כך חזק? זה מלחיץ. כל טקטוק שלה היא מתקתקת ואני רק חושב כמה הריבית הולכת לעלות. עכשיו, מה יותר גרוע מריבית גבוהה? שהיא אומרת לך שזה לא מאושר. אני אומר לה, מה לא מאושר? תביא את המנהל. הוא מסתכל עליי בלי לתקתק. הוא אומר לי, לא מאושר. עכשיו, כל זה קורה לא כי הפקידה לא אוהבת אתכם, ולא כי המנהל לא יכול לראות אתכם. זה לא כי באתם מוזנחים. לא שמתם דורדורנט, לא שמתם בושם. זה לא הסיבה. יש דבר כזה שנקרא דוח נתוני אשראי. שמעתם על זה? אם יש לכם כבר הלוואות, והדוח נתונים שלכם הוא לא משהו, הבנק לא יאשר לכם הלוואה. עכשיו, לדבר הזה יש פתרון, וקוראים לו המרכז הישראלי לפיננסים. לא להודות לי עכשיו, תודו לי אחרי התהליך. עם המרכז הישראלי לפיננסים, אתם לא צריכים להיכנס לבנק. אתם יושבים על הספה, שולחים להם מסמכים שלוקח לכם בערך דקה להוציא, הם משיגים לכם אישור, ואתם נכנסים לבנק כמו מלכים. מה היופי בכל הדבר הזה? שזה עובד על בסיס הצלחה. בלי מקדמה, בלי פתיחת תיק. אתם פשוט משלמים על בסיס הצלחה. תשאירו שם וטלפון וניפגש בבנק. עם אישור, כן? אם יש לכם אשראי, מינוס, הלוואות מפוזרות בכל מקום, ואני בטוח שיש כאלה שאתם אפילו לא יודעים עליהם, תשאירו את הפרטים פה, אני אדאג שיחזרו אליכם.